not. This is not a church. You're sitting inside of a Greek temple. Turn around, look behind you. Two columns. See them? Down there, and look on this side, north. בוקר טוב, אנחנו בקלטג'ירונה, עיר הקרמיקה, פה אנחנו רואים המדרגות המפורסמות, כל ארבע מדרגות יש פסיפס אחר, של תקופה אחרת. כאן בכניסה לכיכר. ברבע לאחת עשרה, אנחנו נפגשים פה בפינה, איפה שהמכונית מהבהבת. בסדר? בכיכר הקודמת, כן. עינוי, וכל מיני כלים פונקציונליים. זה חנות טיפוסית, קרמיקה. רואים את זה בכנסייה, שמים בפנים נק. כאן זה הסדנה, פה גם צובעים, רואים. זה מאוד יפה, עם האורות. אנחנו בסדנה אחרת, בקלטג'ירונה. פה עיר הקרמיקות בעולם. פה אנחנו רואים את הילדות האלה, מציירות, עובדות, מכינות. אנחנו בבילה רומנה, בילה ארמרינה, זה היחידי, זה הפסיפס, לדעתי אלה הפסיפס מחליפים, שראיתי. גם אלה.